ויום אחד אתה מבין את זה בעצם, כמתעורר זה מנקר בך פתאום, שאם יש מישהו שלא עומד בקצב, מי שחזק צריך ללכת לקראתו, שכל אחד פה גם תלוי בכל היתר, ושמתי יהיה כבר טוב אם לא עכשיו, ושריבוי דעות שונות זה גם בסדר, הרי כולנו רק עורכים על הכוכב. שיש כאלה שקשה להם הדרך, ויש כאלה שחושבים רק על עצמם, שהסכסוך הוא בעיה מאוד מורכבת, אבל בסוף הרי נחיה בו עם בעם. שהאדמה בסך הכל היא סוג של סמל, ושכולנו הבנות של אברהם, שזו מצווה להתפשר בכל צורה שתתאפשר, זה יכול לחסוך לנו חיי אדם. שבא הזמן לומר הכל בלי לרכך כלום, הפתרונות יהיו קשים ומשונים, אבל עדיף לרדוף שלום מלשכלל כלוב, ולגלות שזה אנחנו שבפנים. וכשנפסיק להתעסק בפרנויה, פתאום נראה שיש מספיק לכל השאר, כמו לחינוך ורווחה או רפואה למשפחה, ושוב לנשום כמו בני אדם יהיה אפשר. כי זה יכול להיות מקום של צחוק וסמבה, של תיירות ותיירות וקרנבל, אבל במקום זה עוד קוראים בסכסוכים על אלוהים, וזה לא מה שהוא היה רוצה בכלל. כשהאפלה סביבך רק מתגברת, אתה מרגיש החוש עולה שם בגרון, וזה ברור כבר בלי לשאול, החוש הזה הוא גוש השמאל, והוא קורא לך. זה להבין שכל אדם נברא בצלם, ושישנם גם אחרים בחוץ ממך. כי שמאל זה לעשות את זה אחרת, לעצור את הניצול ואת הדם, ואם עוד לא הפכת פרא אין כבר שום ברירה אחרת, זאת אומרת, את אומרת בן אדם. כי שמאל